Amen. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה אמן ויהי בימי אחשוורוש הוא אחשוורוש המולך מהודו והתושב ועשרים ומי המדינה בימים ההם כשבת המלך אחשוורוש על כיסא מלכותו אשר בשושן הבירה בשנת שלוש למלכו עשה משתה לכל שריו ועבדיו חיל פרס ובדי על פרטמים ושרי המדינות לפניו והראותו את עושר כבוד מלכותו 500